האורחת הבאה שלנו, לא צריך להציג אותה, כתבת ענייני צבא וביטחון של כל ישראל וכאן 11, כרמלה מנשה. שבת שלום. שבת שלום. מחר שאנחנו במלחמה. לא, מלחמה נגיע עוד הרבה, אבל אנחנו בבוקר מיוחד בעקבות יום האישה, אז אתמול בערוץ 12 שודרה ידיעה כל כך מקוממת על, על שתי חיילות שסיימו קורס, קורס טנקים בשריון וצריכות לעבור השלמה חילית ושלחו אותם הביתה כי הן לא יכולות לעשות את הקורס השלמה, כי יש תלמידים מישיבות הסדר בקורס, והן לא מוכנות, לא מוכנים שיהיו נשים ביחד איתם, והן בבית מחכות. זה אפרופו אי שוויון של נשים, בתקופה ובמלחמה שבה בעצם את יכולה להעיד עד כמה נשים מוכיחות שלא רק שהן נמצאות בחזית, אלא הן קשירות למלא כל תפקיד שגבר ממלא. הן פשוט מצוינות. אני הייתי בעזה כמה וכמה פעמים. אתה רואה אותן, הן גיבורות והן יותר גיבורות הרבה פעמים מגברים, לפחות כמוהן, אין שום בעיה. ראיתי פרמדיקיות, ראיתי לוחמות. זה הפך לשגרה. מצד שני, אתה אומר, אני פרסמתי לעומת זאת אתמול ידיעה, שאומרים לי, מה את פרסמת את זה? אם את רוצה שנשים, שנשים יעשו הכל, שיעשו הכל, לוקחים צוערות מבעד אחד ושולחים אותם לפקח, לשמור על הנוחבות בבסיס של צה"ל. והשאלה באמת, ואומרות לי, הן פוחדות כמובן, לא מסרבות כי הן צוערות ורוצות לסיים את הקורס. זה צוערות שהן לא לוחמות, צוערות שהולכות לתפקידים מנהלתיים, והשאלה באמת, מה אתה אומר להן? אין להן שום הכשרה, שום הכשרה להיות סוערת, והיו אירועים חמורים עם מחבלים וסוערות, סוערות, חיילות, והן לא אומרות, אומרות זה מגיע אליי, והשאלה באמת, לכל תפקיד, אז זה לא עניין של גבר או אישה. נשים כאלה שרואות את אותם מחבלים, מסתכלות להם בעיניים, שומרות עליהן בתוך המכלאות, הכל פתוח. אני חושבת שאין מה לחיילות לעשות שם. וזה אותי מאוד מקומם. יש לי מיליון שאלות לשאול אותך על המלחמה, אני מקווה שנספיק כמה שיותר. אגב, את בתפקיד כבר כמה? כמעט 40 שנה, מאז הבת מצווה. כרמלה מנשה, בקריירה שלה, היא זוכת איתור נשיא המדינה, פרס אמת ופרס סוקולוב. שאלת מיליון הדולר, ניתן להכניע את החמאס, למגר את החמאס? לא, פשוט לא. כי זה דת וזו אמונה וזו שנאה מושרשת ורעיון, אידיאולוגיה. לא, אתה לא יכול, אתה יכול אולי להגיע לאלפי מחבלים, ויש עוד אלפים, ומי שלא יהיה לא מחבל, אז בעוד שנתיים יהיה מחבל. השאלה באמת, כמה אפשר לעצור את ה... יותר נכון לומר, לפרק את הארגון, לא לאפשר לו לפעול בצורה מסודרת, לפרק את, ואת זה מצליחים לעשות. אבל שוב, עושים את הדברים, זה סיזיפי, עושים את הדברים, נכנסים לשיפה, יחידות מובחרות, הבחורים הכי מצוינים, אני הייתי בשיפה, לחשוב שאתה נלחם בתוך ה... מחילות האלה, ומצד אחד להרוג את המחבלים, מצד שני לשמור שאותם, שלא לפגוע בחולים, ובאמת נזהרים, צהל נזהר לא לפגוע בחולים, לא ברופאים. כשמנהל בית החולים משתף פעולה ונעצר בפעם הראשונה, הם מביאים אותו גם לארץ,
והחיילים האלה יוצאים משם, וכאילו אנחנו כבר לא בעזה, אין שם כמעט כוחות. ואז באמת בפעולה מדהימה, בתחבולות, בתוך רבע שעה, נכנסים בפעם השנייה, ואתה רואה באותם מקומות, מאות עשרות של מחבלים, שאתה צריך שוב להוציא אותם משם, ועוד אמצעי לחימה. כשאנחנו היינו שם, אמצעי לחימה כבר היו בחוץ, וראינו שם גם תיקים של בערי. זה הכי נגע לי ללב, 60 שם תיק של תושבת בערי או תושב בערי, שכתוב שם 60 שנה לבערי. זאת אומרת, תיק שהם קיבלו מתנה, סנדלים, סנדלי שורש. הלב נשבר, זה היה בתחילת המלחמה כשהגענו לשם. ובחורים כמובן ממגלן ושלדג וכל היחידות המובחרות שחרפו את נפשם. אתה מגיע ושאלנו, אנחנו שואלים כל הזמן את השאלה הזאת. ומה הלאה? גמרו, חיסלו, פגעו, באמת פגעו. אבל גם הצבא אומר, עוד אלפי מחבלים נמצא. מה שצריך אולי באמת לנסות לעשות, שוב, לעקור את לשבש להם את העבודה, לעקור את ההנהגה, לפגוע בהנהגה, כדי שלא תהיה אפשרות לארגן מחדש את הארגון המתואב הזה. תראי, בעקבות צוק איתן, היה לנו כמעט 10 שנים של שקט. בעקבות המלחמה הזאת, אני מניח לפחות 10-20 שנה עד שהם השתקמו מחדש. האם זה יהיה נכון לומר שההפתעה הגדולה שנכונה לצה"ל אחרי הכניסה לרצועת עזה, זה ההיקף העצום, הבלתי נגמר, הבלתי נתפס של מנהרות, עומקן ואיכותן? זה מדהים. זה מדהים וזה מעורר חלחלה ופחד. באמת, איך יכול להיות? איך יכול להיות שמנהרה שמכניסים לרכב, שנכנס ברכב, שנראית כמו החדר הזה, חצי מהחדר הזה, הכניסה לפחות, נחפרת בעומקים אדירים. סינואר נוהג עם הרכב שם, או אח שלו, לא משנה, הוא ואחיו. והמנהרה הזאת נמצאת בצפון הרצועה, כל כך סמוך למנהל האזרחי שנמצא מטרים ספורים, אמנם בצד הפלסטיני, אבל מטרים ספורים מכוחות צה"ל שנמצאים שם ופועלים שם, ולוחמי צה"ל, צפון הרצועה, פה, ממש ביציאה ליד מעבר ארז, במעבר ארז. איך יכול להיות שאפשרו למנהרה הזאת לפעול וגם לחפר? זה פשוט, נכנסים לשם, זה נראה כמו רכבת התחתית. אדיר, ענק, גודל שאתה לא מעלה בדעתך. ושאתה שואל, ידעתם על זה? אם ידעתם ושתקתם, נורא, ואם לא ידעתם, עוד יותר נורא, איך אפשר לא לדעת? המודיעין צריך היה לדעת. אבל אולי באמת, שוב, המילה הנוראית הזאת, חיו בתוך התחושה הזאת שהחמאס מורתע וחרטטו לנו במוח לעיתונאים. סליחה על הביטוי, אבל זה ביטוי הכי מתאים. כששאלנו, יש תרגילים, הם כל הזמן עשו תרגילים, תרגילי תקיפה של מוצב, תרגילי תקיפה של פשיטה על היישובים, גם בצפון אגב. תרגילים הם קראו לזה, כשאמרנו למה לא עושים כלום? לא, לא, החמאס מורתע, עושה תרגיל. ואני זוכרת ששאלתי, אבל גם אם הם עושים תרגילים כאלה, זה לא מטריד? אמרו לא, החמאס מורתע, יומיים, שלושה קודם, עוד אני זוכרת שכתבתי בפייסבוק, שאני מקווה שהרמטכ"ל ישן ליד הטלפון האדון מיום כיפור, והוא מודע למה שיכול לקרות, כי יום כיפור צריך להיות לנגד עיניו. הוא הלך לבקר את אשתו של דאדו בערב יום כיפור, לחץ ליד, יפה מאוד. אגב, אני מאוד חושבת שהרצי הלוי הוא איש, כבן אדם, כאישיות, הוא איש מרשים. זאת אומרת, כולם נפלו באותה
באותה תפיסה. זה כתם שלא יימחה, זה לא משנה, התפקוד שלו נפלא במלחמה, אבל... לא רק שלא, כל הצבא כשל כשל קולוסלי, יותר גרוע ממלחמת יום כיפור, אבל לא מגלה פה כלום, שום דבר חדש לאנשים. אבל, תראה, לזכותם יאמר שכל צמרת הצבא, מהרמטכ"ל, דרך אלוף פיקוד דרום, ראש אמ"ן, 8200, כולם, ראש השב"כ, כולם קיבלו אחריות. מתי לפי דעתך הם צריכים להניח את המפתחות? זה בעיה, כי מצד אחד אני רואה את העבודה, תשמע, הרמטכ"ל, בצדק גם מפקד פיקוד דרום, הם לא היו בבית, אני זוכרת שבימים, בחודשים הראשונים של המלחמה בשבוע, הם בכלל לא ישנו, וגם התחושת, אני בטוחה שהם מיוסרים, זאת המילה, מיוסרים, הפספוס הנוראי, הכשל הבלתי נתפס הזה, בתקופה שאתה רמטכ"ל, זה נורא, במשמרת שלך, זה נורא. אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת לומר היום אם הרמטכ"ל וראש אמ"ן ומפקד פיקוד דרום וראש חטיבת מחקר וכל מי שעבר ומפקד אוגדת עזה ומי לא, כולם כשלו. השאלה אם אתה היום יושב ואומר להם לכו הביתה ושולח את החייל והופך את הצבא, באמת הופך את הצבא, כי במקום רח"ט מחקר צריך להביא עם ראש חטיבת מחקר חדש, ובמקום רמטכ"ל, רמטכ"ל חדש, והבחירו, הבחירה, זה מורכב, וזה בטח יהיה גם פוליטי ורעש, אז זה מורכב, אני לא כל כך, אני חושבת שצריך עכשיו, אחרי שבאמת הם גם אתה רואה את העבודה, הם עושים עבודה, הם מתאמצים, הם עובדים קשה, וגם התחושה הזאת שהם חייבים לציבור, תחושת האב, אני לא יודעת איך לקרוא להם, אין מילים, נגמרו המילים מלהגיד על מה שנעשה שם בתוך, בתוך השטחי העוטף. אז אני באמת מתלבט, אני חושבת שזה התלבטות של כולם, של, גם, של, גם שלהם עם עצמם, הם ילכו הביתה, הם רוצים. בתום המלחמה. אני לא יודעת תום, מתי תיגמר, אני לא רואה שום דבר שנגמר. שוב אני חוזרת ואומרת ואמרתי, אתה רואה שאתה שולח חיילים, גם אין מספיק כוח אדם בצבא, שחררו חיילים, שחררו, קיצרו שירות, מחקו חטיבות, טנקים, ויש מחסור בחימוש, יש מחסור בטנקים. לוקחים היום טנקים פה למשה, שקרוב אליכם, וחידשו איזה 40 טנקים. זאת אומרת, אין מספיק ציוד, ויש ציבור שאתה שומע אותו, אומר, צריך את האמריקאים. כשהם... את נוגעת פה בנקודה... זה נורא, תשמע, צריך להסביר את הדברים האלה. החימושים האלה ממדינות אירופה, מקנדה, זה לא אירופה, אני אומרת, קנדה, גרמניה, צרפת, בריטניה, כל המדינות האלה שמספקות חימוש למדינת ישראל, כולל רכיבים, כולל אלקטרוניקה לכיפות ברזל, לא אומרת לא כיפות ברזל, אבל רכיבים שאי אפשר להפעיל את כיפות ברזל בלעדיהם, הם איטליה, איטליה הפסיקה, יש להם תירוצים, קודם כל יש מרוץ חימוש, כולם רוצים לקנות נשק עכשיו, יש מרוץ חימוש אדיר במזרח התיכון ובכלל גם באירופה. מצד שני הם מנסים למצוא תירוצים לא משהים את ההיתרים, לא... קנדה היא שתה. קנדה היא שתה, ואיטליה הפסיקה, וישראל לא יכולה, ואנחנו צועקים על האמריקאים שלא צריכים אותם. תני לי לשאול אותך, מאז השבעה באוקטובר קראתי שפעמיים, מאז פתיחת המלחמה, לפני כחצי שנה, פעמיים התרוקנו מחסני התחמושת, שזה נשמע... גם כן, בלתי נתפס, אלמלא הרכבת האווירית האמריקאית, לא היו פגזים לטנקים. אבל אני שואל אותך, האם זה לא אומר שאלוף המילואים יצחק בריק, ששנים מתריע במאמרים קשים לקריאה בעיתון הארץ, על כך שהאמל"חים שלנו ומחזני התחמושת לא מתוחזקים, אין מספיק תחמושת, הוא התריע על זה בעשרות מאמרים, והנה זה קרה.
אני מוכל להודות שאני המצאתי את בריק לפחות בתקשורת. אז הוא בא, ואני זוכרת שפרסמתי כתבה על המצב החמור של הזרוע היבשה. ואף אחד לא התייחס לזה, כאילו. הכתבה אמרה לו. פרסמתי את זה ביום שישי בערב, וזה היה חומר מאוד קשה, וזה לא היה דווקא דוח של בריק, זה היה דוח של מבקר מערכת הביטחון. והם רק ניסו להוריד אותי מהסיפור הזה, ואחר כך המשכנו, הוא לא היה, בריק לא דיבר בהתחלה, הוא היה איש חלק מהמערכת, אבל בהחלט הוא אמר את זה, קודם כל הוא היה נגד קיצור השירות, והוא כל כך צדק, אסור היה לקצר, עכשיו הם רוצים להאריך את השירות וזה סיפור, והוא היה, הוא לחם, אומרים, זקן, סנילי, פוסט-טראומטי, אומרים, אבל הוא צדק כי אסור היה, כי אתה רואה היום שאסור היה לסגור את לפרק את החטיבות האלה, חטיבות טנקים. היום הם מנסים לבנות חטיבה חדשה, חטיבת השומר, ואני אספר לכם דברים שמטריפים אותי, ואני עשיתי על זה כתבה עכשיו. מקימים חטיבה חדשה שאמורה גם להיכנס קצת לשל אנשי מילואים, להיכנס, לצאת, להיות בעוטף, לסייע. לקחו חיילי מילואים שהגיעו לוחמים, אבל שלא רגעו בנשק כבר 7-8 שנים. מחוץ לארץ הגיעו אנשים שבאמת רוצים לבוא ולתרום, אבל לא מאומנים. ניסו להקים גדוד אחד, הגדוד הראשון, ואז מתקשרים אליי חיילים, באמת, אנשים טובים, ואומרים לי, אנחנו לא יכולים להישאר פה, כי אין נשק, אין ציוד, אין אמצעים, אין סמגד, אין ממפאים, אין כוח אדם, וחלק, עכשיו, ולחלק הם אומרים, טוב, מי שלא מרגיש מספיק טוב עם זה, הוא יכול ללכת הביתה. בסוף נשארו מעט מאוד, בסופו של דבר הגדוד לא הוקם. חלף חודש, מקימים גדוד נוסף לאותה חטיבת השומר, ומתקשרים אנשים, ואני עושה בדיקה ומסתבר, אין הסמח"ט של אותה חטיבה, עמד לדין והולך לעבודות שירות, כי הוא גנב, לקח את לא, זה היה, אני רק רוצה לזכר למה זה היה. עומד לדין על סמים, מעסק שלו, לא משנה. בעסקת טיעון הוא הולך לעשות עבודות שירות, הסמח"ט. אין סמגד לגדוד, אין סמגד, גדוד חדש, שהולך לשמור עלינו, שאולי גם יצטרך להיכנס לרצועה, עוד לא יודעים. אין מ"פים. לא, יש מ"פים, הם הופכים, אין מ"פים, אין מגע, אין, הסמגד לא קיים, אין אמצעים, אין אימונים, הכל עשוי בחוסר מקצוענות, עכשיו מדברים איתי אנשי מקצוע, לא רוצים לרחל, יש כאן באמת כאב גדול, שאומרים, איך אתם תיתנו להם, וזה גדוד שהולך להיכנס בחוד באפריל, בסוף אפריל, ליהודה ושומרון, לעשות פעילות מבצעית ביהודה ושומרון. אתה אומר, איך יכול להיות אחרי המחדל הנורא הוא? וכשאני מבקשת תגובה מהצבא, אני אומרת להם, אני בדקתי, תבדקו, תראו, איך יכול להיות גדוד, אתם מקימים גדוד בלי סמג"ד, בלי מ"פ, בלי קצינים. זה סדיר או מילואים? טוב. מה? הגדוד הזה. הגדוד מילואים. טוב, זה נובע אבל עוד פעם מהבעיה, וזה חוסר בכוח אדם שכבר הזכר. לא, זה חוסר מקצוענות, אל תקימו את זה, מה אתם שולחים אותם? אתם שולחים חיילי מילואים לתוך יהודה ושומרון, שהיום זה בערה שלמה שם. אתם הולכים, שולחים אותם להרג בחוסר מקצוענות. בואי נתקדם. גיוס חרדים. שעכשיו יש צו של בג"ץ, ולכאורה יתחיל בקרוב איזשהו הליך של גיוס, הלוואי, אבל אני שואל אותך בתור כתבת לענייני צבא, הבחורים החרדים שיגויסו, הם הרי לא, הם לא לוחמים, אין להם שום הכשרה. אתה לא יכול להכניס אותם לעזה להילחם.
זה לא הלוחמים שחסרים היום, שבין השגת לאחור כוחות, או בין אנשים כבר מרוטים מעייפות והם רצוצים לגמרי מהחצי שנה האחרונה. אז מה יועיל הגיוס של החבר'ה החרדים האלה? בתור מה הם ישרתו? קודם כל, יש כמה תוכניות בצבא, אולי לשים אותם כגדוד, למשל בבקעה, שיאבטחו שם, שישמרו שם, שיהיו שם, שיעבדו שם. יש כל מיני רעיונות. לדעתי, מי שחושב שהם יוכלו להיכנס לתוך רצועת, לתוך הישיבות, ולהוציא אותם ולמצוא אותם ולהגיע לכל אחד מהם, גם לא נראה לי שזה ריאלי בכלל. ואני לא רואה את הצבא היום עם כוח האדם הבעייתי שלו מוציא אותם. מצד שני גם אני לא מאמינה שיוכלו מה יעשו. מעולם הם לא אכפו שום דבר, מעולם בקושי הכניסו אחד לכלא, ובתי הכלא עמוסים גם ככה אלפי מחבלים מרצועת עזה, וגם מאות, גם אלפים אפילו מיהודה ושומרון. רק ביהודה ושומרון הם עצרו לאחרונה 3,000 מחבלים, חשודים. אז אני לא רואה פתרון. אני רוצה לגעת בנושא כאוב, אבל צריך לדבר גם על זה. מ-7 באוקטובר ועד היום נהרגו כמעט 600 חיילים. 340 נהרגו ב-7 באוקטובר, ולמעלה מ-250 נהרגו כבר בעזה. כל יום נהרג כמעט. זה קציר דמים נורא. אבל אחרי שאמרתי את זה, אני שואל אותך, האם זה נכון שהצפי של הצבא לגבי מלחמה כוללת בעזה היה גבוה בהרבה מבחינת מספר הנפגעים וההרוגים הצפוי? קודם כל, לא היה להם שום צפי לדעתי, כי הם אפילו לא ידעו שהם הולכים להיכנס, אז צפי לגבי לחימה, אבל כן, אתה צודק. אני רוצה להגיד לכם שהדבר הכי נורא שקורה לי ככתבת, זה לא להיכנס לעזה ולראות החיילים שם, דווקא אתה רואה את העוצמה שלהם ואת הכוח ואת הרצון שלהם להגיע לחטופים. אז יש לנו נוער פשוט מעולה. והכל, אבל אני מאמינה עליהם, הם לא דקלמו סיסמאות, אבל כל בוקר, אני ב-6 בבוקר מקבלת הודעות, כשהם שומרים את זה ל-6 בבוקר, 6 בערב, ואני אומרת שמות של חיילים, זה הדבר הכי נורא שקורה לי כעיתונאית וכבן אדם וכאזרחית מדינת ישראל. והרבה פעמים קרה שפתחתי, מקבלת את זה ב5-6 בבוקר מדובר צה"ל, אני מסתכלת בשמות ואני רואה אנשים שאני מכירה. זה נורא. ואת צריכה ב6 להגיד את השם, כמו השם של הבן של עיריית גבעתיים לשעבר, ראש עיריית גבעתיים לשעבר. יש לו בן, שני בנים תאומים, יש לו זוג תאומים, אחד מהם נהרג, פתאום אתה רואה את השם. אחרי שבוע אתה רואה שם של עוד מישהי מגבעתיים, סבתא, שדיברה איתי ונתנה לי את הכתובת של, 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 של ראש העיר, בן שחר, והיא אומרת לי, תלכי, הוא גר בגבעתיים. ואז אחרי יומיים היא מתקשרת אליי ואומרת לי, גם הנכד שלי נהרג. וזה דברים שאתה, והפצועים, יש לנו אלפי פצועים. יש 17,000 פצועים. 17,000 פצועים. זהו, אבל במשרד הביטחון, אני מוכרחה להודות, ההתנהלות היא מאוד טובה. עכשיו. עכשיו נדבר רגע על החטופים והחטופות. יש 134, צה"ל כבר הודיע רשמית ש-36 מהם אינם בחיים, כלומר, אנחנו יודעים על 98 חטופות וחטופים בחיים. אני שואל אותך בזהירות, בעדינות, האם אנחנו יודעים משהו על ה-98? האם אנחנו בטוחים שה-98 חיים? נכון, תראה,
יש צנזורה על, על חלק מהדברים האלה, גם זה רגישות למשפחות, אז אני בטח לא אגיד. אבל אני, מה שאני כן אפשר להגיד, שאנחנו, החמאס, אומר שהוא יודע על 40 חטופים וחטופות, ואלה השמות שהוא רוצה להעביר. זאת אומרת, יכול להיות, קודם כל הם שקרנים מתואבים, אבל, אבל זה מה שאנחנו יודעים, יודעים על עוד כמה שחיים, אני לא חושב שהמספר 90 הוא. כן, אמור, הרבה מאוד מתו, גם מירי של כוחותינו כנראה, לא יודעים הכל, גם ממלחמה, גם הם רצחו גם חלק מהם אחרי שהם אנסו, אבל כן, יש 40 שהם אמרו שהם יודעים, יש חלק שנמצאים בכלל אצל הג'יהאד האסלאמי, ויש חלק שנמצאים אצל כל מיני בבתים, אזרחים, בבתים שחטפו כן. אותם כמו שראינו. כמו שסוסנה. והסיכוי באמת להגיע אליהם באמצעות כל היחידות המובחרות הוא באמת קטן, ולכן בעייתי. אבל בניגוד למה שאמרת קודם על הגדודים האלה שמנסים להקים וזה כושל, אני דווקא רוצה לעלות פה לדיון קצר דבר מאוד חיובי שצהל עושה. צהל חנך בימים אלה מרכז לשירותי בריאות הנפש בבסיס תל השומר. נכון. לידיעתכם, מאז 7 באוקטובר, למעלה מ-30,000 חיילות וחיילים עברו שיחות קבוצתיות עם קציני בריאות הנפש. 85% מהם חזרו ללחימה ולקשירות מלאה. כ-200 חיילים שוחררו בסעיף נפשי 21. אבל הדברים החשובים האלה של טיפול נפשי ופוסט טראומה לסוגיו השונים, אלה דברים שלא הכרנו במלחמות קודמות, ויש אנשים שסובלים מזה עד היום, וטוב שצהל לפי כדי... כי מה שחשוב, אני לא רופא, אני שומעת את זה כל הזמן מפרופסורים לבריאות הנפש, שהטיפול ככל שהוא מקדים, ככל שהוא קרוב לאירוע, יכול בעצם חיילים שהם בטראומה, לא מגיעים לפוסט טראומה. זה אני שומעת מכל הרבה. וכן, באמת, מתייחסים, אני אומרת את זה פה, באמת בקבוצה. אני אומרת, הבת שלי הייתה 3.5 בדרום, וטיפלו בה בצורה מדהימה, מדהימה, בתל השומר. לא משנה, עכשיו אלך עוד פעם למילואים. אבל, כן. אבל מטפלים בהם גם באגף השיקום. שוב, אני, קודם כל, זה נמשך. אתה לא יודע מתי זה ייגמר, וכמה משאבים יש למדינת ישראל, כמה כוח אדם יש למדינת ישראל, כמה חיילים יש למדינת ישראל, וכמה ההוצאות הן אדירות. אני חושבת שמישהו צריך לקבל החלטה. מה יקרה ביום שאחרי? כשאני העליתי את זה לפני 3 חודשים, אמרו שאני לא מבינה מה אני, מה את שואלת שאלות כאלה? אבל בגלל שאני מנוסה, בגלל שראיתי את מלחמת לבנון, בגלל שאני יודעת שבהתחלה כולם מוחאים כפיים לכוחות, ואחר כך להורים אין כוחות נפש להתמודד עם עוד חייל הרוג ועוד חייל הרוג ועוד חייל הרוג, כשבצמרת אף אחד לא מקבל החלטות. כי מי שצריך לקבל את ההחלטה, לא רוצה לקבל את ההחלטה לגבי היום שאחרי וסיבותיו עמו. לפני שאני אגיד לכרמלה תודה רבה, וכטיפה שנחייך גם לקראת סיום השיחה, אני הולך לספר סיפור שכבר סיפרתי בעבר, אבל שווה לצחוק ממנו עוד פעם. סיפור אמיתי שהיא חוותה. לפני הרבה שנים, זה היה לפי דעתי בתקופת ההתשה, היה תקופה שהיו חדירות רבות ההתשה לא הייתי עוד מתכתבת. אז מתי זה היה? אני לא יודעת על מה אתה מדבר. החדירות מירדן עם רבין. ואיזה שנים זה היה? כשהרבין היה בחיים זה כבר, כשהוא היה שר הביטחון. בסדר, הייתה שורה של חדירות של מחבלים מירדן. מה רוצה הגורל העיוור? שכל פעם החדירה הזאת הייתה בשבת. ואז הכתבים הצבאיים מובילים אותם לדרום, למדבר, לחצבה, בשבת בבוקר, יוצאים מהמשפחות, עומדים שם שעות, באזור פתוח, בשמש הקופחת, מחכים ששר הביטחון רבין יבוא וייתן להם תדרוך. אז זה קורה פעם אחת בשבת, בסדר. עוד שבת, בסדר.
אחרי 3-4 פעמים, וזה קרה כל שבת, הכתבים כבר נשברו, היה להם לחץ של האנשים בבית והילדים וזה, אבל אמרו, חייבים להגיד לרבין שאי אפשר ככה להמשיך, אבל הכי טוב שקרמלה, הכתבת, האישה היחידה, היא תדבר על ליבו ותגיד לו, אי אפשר, מגיע רבין, נותן את התדרוך, ואז קרמלה אומרת, אדוני שר הביטחון, אני חייבת פה להגיד לך משהו, אנחנו כולנו כבר שבורים לגמרי, המשפחות שלנו כבר לא מדברות איתנו, ותדע לך, היא אומרת, שבגללך אני גם לא אתחתן. רבין, כשהיה חסר הומור לחלוטין, מיישיר מבט אל קרמלה ואומר לה, אז תתחתני עם קצין או מחבל. קרמלה מנשה, תודה רבה.